כשאת במיטה שלי. אל תדברי על אריק, אל תדברי על אריק, אני והזה שלי לא אוהבים את אריק. אריק גורם לנו להתכווץ. אל תדברי על אריק, אל תדברי על אריק, אל תדברי על אריק, אל תדברי. רוצה לדבר על אריק, לך איתי עם אריק. אל תדברי על אריק, אל תדברי על אריק. מה הסיפור בכלל עם האריק הזה? תמיד את נזכרת בו כשאת אצלי. האם המשחק שלך דו-כיווני? האם בחדרו של אריק ליהטטת בשמי? אל תדברי על אריק, רק אמרת לי אריק, רק אמרת לי אריק, נהייתי עייף. רוצה לדבר על אריק, לך איתי עם אריק. אל תדברי על אריק, לא עוד.